חודש תשרי, כתבה ריקי זקן. חודש תשרי, ראשון משני מסר. חודש תשרי, חודש נהדר. עלינו שר, לפעמים חמים, לפעמים קר. השמש מסתתרת והשמש חוזרת, וכולם רצים מתכוננים, מכינים מתכונים. כי חודש תשרי הוא חודש החגים. לשנה טובה כולנו מברכים, מבקשים סליחה ומוחלים, בונים סוכה, שמחים. מבראשית מתחילים. חודש תשרי, ראשון משני מסר. חודש תשרי, חודש נהדר.